אנחנו כאן, רבותיי, ערוץ 20, משאל עם אחר, כל העם יותר נכון, מה קורה פה בעם, אנחנו בשוק מחנה יהודה, אנחנו היינו פה כל הזמן, כל החודש האחרון, כל החודשיים האחרונים, מלא והומה, אנחנו באנו כאן היום לראות מה קורה אחרי יום כיפור, אחרי כל ה... עם הסגר, עם הצמצום, ובכל זאת לבדוק מה קורה אצל אנשים בלב, מה קורה כאן באווירה, כאן בירושלים, בסגר, יום כיפורים כבר מאחורינו, סוכות לפנינו, מה שלוחה יקירי? בוקר טוב, מצוין, תודה. אתה מרמורנו, נכון? אני מורנו, כן. אני בלי משחק, אני רוצה שישמעו אותי, אתה יכול גם שנייה. מה שלומך, תגיד, איך אתה מרגיש פה אחרי כל הימים שעוברים עלינו? ברוך השם, תמיד טוב. אחרי יום כיפור, תמיד מקסים. מרגישים נקיים אחרי כל התרת נדרים. הכל טוב, מזונותיו של אדם קצובים מתשרי לתשרי, חוץ מתשרי. אממה, עיניך הרואות, עיניכם הרואות מה שקורה במחנה יהודה. תמיד באים ומדברים על השוק כמקום הומה, כמקום שהוא מסוכן תברואתית, בימים כתיקונם, בטח ובטח בקורונה. שוק מחנה יהודה זה שוק הכי נקי בארץ, אחד הנקיים באירופה. נכון. ואני מסתובב לפני הקורונה, עכשיו השמיים סגורים. אנחנו נוסעים ומביאים דברים בחול ומביאים רעיונות, בין אם זה בקולינריה ובין אם בתחומים המסורתיים. אין כמעט שוק נקי ואיכותי כמו מחנה יהודה, בטח בטח במדינת ישראל. ולבוא ולהקיש על השוק שהוא יהיה סגור, שאנחנו תחת כיפת השמיים, או אפילו פה שיש לנו תקרה, אבל היא מעובררת והיא מרווחת, והמרחק בין דוכן לדוכן הוא יותר רחב הוא יותר רחב מכל המקום הכי רחב בסופרים. גם ברשתות של ה-3,000 ו-5,000 ו-10,000 שקל, המרחק הוא גבוה, הוא רחב יותר. האוויר הוא גבוה יותר. אני ממש נבצר מבינתי להבין למה מתנכלים לנו לשוק מחנה יהודה. איננו לא צרה באף גורם. אם מוכרים מזון בכל מקום, בסופרים, למה לא מוכרים מזון גם כאן בשוק מחנה יהודה? לגמרי. שוק מחנה יהודה זה עניין של ניהול. שוק מחנה יהודה זה סופרמרקט אחד גדול. מזמן האוטונומים, תלך לשווקים בכל ארצות ערב, בטורקיה, זה שוק אחד גדול. מה זה שוק? זה סופרמרקט. אחרי שנים באו ועשו קניונים, במקום שיהיה ברחוב, הכניסו את זה, עזריאלי, לתוך מבנים, קיץ, חורף, ואז השתרש גם סופרים ורשתות כחנויות עוגן ובכלל. שוק מחנה יהודה מאז ומתמיד. אני זוכר את אבא שלי, אללה ירחמו, שאמר לי, לפני הצבא אמרתי, אבא, שוק קשה, תעזוב, נמצא אלטרנטיבה, פיצוחים, בתנורים. בבא, שוק מחנה יהודה תמיד יהיה שוק, וזה נכון, כמו חברון, מאז ולתמיד. השוק משנה את פניו, הוא נהיה קולינריה, בשביל זה יש צעקה גדולה. תסתכל, כל הקולינריה סגורה, מעטים החנויות של המזון, אין. ירדנו לשליש, להערכתי, שלושה, אין אנשים, לא באים אנשים. ודאי שאין אנשים, יש קורונה, יש סגר, סבבה. את המעט שבורא עולם ישלח לנו, שליש פרנסה מימים כתיקונם, דיינו. אבל אל תסגרו אותנו. עכשיו באים ואומרים, אל תעבדו על הפודסט, תראה את היהודי היקר, יש דבר שנקרא פודסט, העירייה בנתה לנו, אמנם זה שטח ציבורי, אבל זה בחזקה שלנו. אמרו לו, אל תעבוד פה, זה שטח עירוני, תעבוד רק מהבפנים. אבל עשרות שנים זה קיים. אני מכיר את השוק לא יום ולא יומיים, כבר סיבה זרקה בשערותיי, ואנחנו היינו מוציאים וגונבים 5 סנטים ו-10. לפני 15-20 שנה, העירייה עשתה שיפוצים, אמרה, זה השטח שלכם, אף אחד לא יחוג, לא חורגים. מותר 10 סנטים למעלה, ממש לפי החוק. היום באים ואומרים לו, לא, תעבוד רק מבפנים. איך הוא יכול לעבוד בפנים? כל הציוד בפנים. כאילו, ביקשו מיליון דברים. אצלי, אתה יכול לבוא אצלי פיצוחי מורנו, יש ויטרינה, הכל מתוקתק, מהונדס, ללקק את האצבעות. פתוח. אז ביום, ערב חג, אמרו, לא, תיכנס בפנים. לא הייתי, היה העובד שלי, אמרתי לו, תיכנס. היום אני בא. אני רוצה לראות. מה זאת אומרת? ואז חלק מותר להם להיכנס, וחלק אסור להם. זאת אומרת, איפה ואיפה. רחוב אגריפס, שהוא נחשב כאילו לא השוק. מותר להוציא החוצה. רחוב מחנה יהודה, שהוא רחוב הכי רחב, תחת כיפת השמיים, אסור להוציא. הם החליטו שזה שוק, ורחוב אגריפס זה לא שוק. רחוב יפו זה לא שוק. זאת אומרת, יש פה איזה משהו לא הגיוני שאתה אומר שאתה זו. אבל בוא תספר רגע עכשיו איך אתה מרגיש בלב עם כל הדבר הזה. הסגר הזה הוא נכון, הוא לא מוגזם, הוא הולך להיות הרבה זמן. מה זה יעשה פה לאנשים? אנחנו כבר מדברים על הרבה זמן קדימה גם. אני רואה את המשפטים של יולי אדלשטיין, שר הבריאות, אומר, זה לא ייגמר בשמחת תורה. אני אגיד לך, אני בשונה מכולם כבעל עסק, מנסה לחשוב כמה טווחים אחורה, לא בשונה מכולם, אבל שני הרבה חבר'ה שפה בשוק. אני לא חושב שזה ייגמר בחודש אוקטובר. אני נערכתי לסיטואציה שבה כל אוקטובר יש אפס כסף. אפס. אפס. נערכתי זה עוד קודם בסגר הקודם, ונערכתי זה כמוסר השכל לבאות. אני יוצא מנקודת הנחה שיהיה 50%, יש לי עוד ביזנס גם מחוץ לשוק, אבל אני לא איש...
של מחלקת הבריאות. מה שהם אומרים, כנראה נכון, צריך לעשות סגר, אבל לעשות סגר עם אפיק שאומר מתי יוצאים, לאן יוצאים, כי לתת לנו יעדים. אתה רואה, מה יקרה פה לשוק? אתה אולי הסתדרת, אבל איך אתה רואה פה? אני רואה קדימה אחורה. איך אנשים הסתדרו עם כל העניין הזה? כפרת הבנות, זה קשה מאוד. זה לא יודע אם אני באופן אישי מסתדר או לא. אם אני מדבר על הכלל... אותה אנשים הם... תשעה באב, לא יום כיפור. לגמרי, כן. יש נושא של שכירויות, שהשכירויות פה הם מאוד יקרים. בעלי בתים לא תמיד מוכנים לבוא, ובצדק, גם הם או שיש להם משכנתא, או שמתפרנסים לזה, אפילו הם יורשים של חנויות. יש פה בעיה מאוד מאוד קשה, אבל אני לא רואה פתרונות, לא יודע, אין פתרונות. זאת אומרת, אם לא יסגרו אותנו, אז יש תחלואה, ואם סוגרים אותנו, אז אין פרנסה. צריך למצוא את לדעתי את הדרך באמצע. זאת אומרת, בלי להיות יותר מדי יצירתי, כן לתת לעבוד, אבל עם ההגבלות הנכונות של המרחק, של השמירת מרחק. לסגור את זה הרמטית, זה יביא אסון גדול. אי אפשר לסגור הרמטית, עובדה שזה לא סגור. הנה, לא סגור, אבל אתה יודע, אפשר להגיד שבוא נסגור, גם את אלה שפתוחים בוא נסגור. כן, אבל זהו, זה שזה לא הרמטי, כי המדינה גם לא רוצה לשלם. אז מה החוכמה של היהודי? תעבדו, תעבדו, סגר, סגר, וגורנישט. לא זה ולא זה. אבל הנה, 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 בוא נשאל אותו רגע שנייה. יש עבודה, שאתה פותח, יש לך עבודה? בבקשה, מהבוקר. מה יש לך, מה אתה מוכר? דגים. ואף אחד לא קנה דג אחד היום. בבקשה, אדוני, אתה רואה, הכל סגור. ואיך אתה מסתדר עם כל הסגר הזה? מה שיהיה, מה... בוא, תגיד, אני לא שומע אותך, יש פה איזה אחד שרוצה לשאול אותו. בוא, תגיד לי, מה אתה אומר, לא שומע? שמך? אייל. כן, אייל. אוקיי. אני, יש כאן משהו מאוד מאוד מוזר. כן. בכל מדינות העולם אין סגר, אין חובת עטיית מסכה שהיא מזהמת לך את דרכי הנשימה. המומחים יודעים את האמת וכבר מדברים על זה. זה לא תחילת המגפה שמזהירים אותך, מאיימים עליך 100,000 הרוגים, 10,000 הרוגים. שכאילו לא יודעים, כבר יודעים, כבר דיברו, מוניץ, ראש מעבדת קורונה, כבר דיבר, הוא מומחה לאימונולוגיה, כל המומחים שהיה להם אומץ לדבר, דיברו, הציבור לא מדבר, בסרביה הם באו על הפרלמנט, העיפו אותם, הם ניסו לעשות להם סגר זהו, כאילו פשוט העיפו את הבולשיט, איך בישראל אין ביצים לאנשים, לא מבין, איך בשוק אנשים ככה יושבים, מסכנים, לא הגיוני, לא הגיוני, כל יום אני בא ושואל אותם, למה אתם שותקים, לא הגיוני, הרי... אתה אומר צריך לעשות. מה שבסרביה עשו, לא לשתוק. מה לעשות? מה, אשתוק מה? משקרים לך בפרצוף בגלל אינטרסנטים סינים. בנק אוף צ'יינה, בנק הסיני, הוא לא מי שאמור לשלוט כאן, הוא לא נמצא כאן, אז איך הם עושים מה שבזיין שלהם? מה צריך לעשות? לבוא אליהם, להגיד להם, לא מתאים לנו, לא מתאים לנו השקרים, לא מתאים לנו מניפולציות, לא מתאים שסוגרים... אז לפתוח את הכל כרגיל, לחיות כרגיל? לא יודע, זה המומחים אומרים, לא אני. שמה, להמשיך כרגיל? בוא נניח שהיה ממש... וירוס מסוכן מהונדס מסין או מאיפשהו מאיזה מעבדה. ברגע שיש לך וירוס מסוכן, אתה עושה סגר מבחינה ביולוגית. אם אתה יודע ביולוגיה, למדת כיתה א' ביולוגיה השנה הראשונה, דרווין, הפרושים, אתה מבודד אוכלוסיות, אתה יוצר מוטציה, אתה יוצר מגפה מאוד מסוכנת, גן שני ושלישי של מוטציות. לא הגיוני לעשות סגר. אף מומחה לא יגיד לך משהו אחר, כי זה הביולוגיה שיש. איך המומחים בארץ, איך הקפופת? הם מפחדים, זה הראש הדסה, פחד. הוא התחיל לדבר, אמרו לו, נקצץ לך תקציבים, והוא צריך את התקציבים כדי לשרוד, אז הוא שותק. כולם יודעים שהסגר לא יעזור וחבל על הזמן. כל המומחים יודעים, המומחים יודעים, הציבור אומר ככה, אבל הציבור אמור כבר להבין. אחד ועוד אחד שווה שתיים, זה לא איזה משהו מעבדה פיזיקה. אם נחיה כרגיל, בלי מסכות, יהיו מתים, לא יהיה איזה משהו מיוחד, לא נקבל פעם בכפה. לא היה, הנה, תבדוק את התמותה, אין עודף תמותה השנה, וכבר לא היה סגר, אז כבר אתה רואה. אז 1,500 מתים מקורונה ו-800 קשה. מה היה שנה שעברה? מה היה 2017 באיטליה? בוא ניקח את איטליה. 2017 מתו בשפעת יותר מהשנה, מה זה אחרת הזה? אתה אומר שאין פה כלום. אני אומר, המדע אומר. המדע אומר שאין פה כלום. תפתוח את הפאבמד, תמצא את העובדות שסותרות את זה. אין. תמיד אתה יכול להגיד אולי יהיה, אבל כרגע כבר אתה הרבה מאוד חודשים אחרי, אז להמשיך לפחד כי אולי יהיה. כל שנה אתה יכול לפחד. גם עכשיו אני יכול להגיד, חייזרים הגיעו והפיצו, הנה, שמועה. למה אתה הולך עם זה? למה אתה הולך עם זה? כי אחרת זה כנס. אני מפחד מאוד מאוד מהכנס. אבל אם אין כנס, אתה לא הולך עם כלום. מה פתאום? חס וחלילה, זה יורס לי את דרכי הנשימה. לא מפחד מקורונה בכלל. אני לא מפחד מקורונה יותר משנה שעברה. בדיוק כמו שנה שעברה. אני נולדתי אמנם סיניסט ממשפחה ווזווזית, אבל אני יודע שזה קצת בולשיט. לשטוף ידיים בטעם, לא כמו איזה היסטר כאילו... לחיות כרגיל, לא עושים פשוט... להפך, כשאתה מקפיד יותר מדי על ניקיון, המחלות באות יותר. אתה שוטף יותר מדי ידיים, זה לא טוב. להישמר יותר מדי, לא טוב.
זה הוכח מדעית, מי שיותר מדי סטיניס, יותר מדי היפוכונדר, מסכן את עצמו. זה ככה, זה המדע. זאת אומרת, אנחנו סתם עכשיו נכנסים למקומות, מפסידים כסף, הכלכלה... האחים, האמריקאים... אבל אנחנו מפסידים. אנחנו מפסידים, חד משמעית. ישראל, האינטרס הישראלי מפסיד, השוק מפסיד, יש כאן אולי סופרים שמרוויחים, השוק, רוב עם ישראל מפסיד. טוב, יקירי, תודה רבה לך על מה שאמרת. תודה רבה שהתקשורת משקרת לנו כל הזמן. הנה, שתקשורת... תקשורת רוב הזמן. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אבל לא אני אומר, המומחים אומרים, לא מראיינים. אנחנו נותנים לכולם, כל העם, מתקשים לעם. מוניץ בתקשורת, אני צריך את מוניץ כל יום פותח כל מהדורה. דבר איתו, הנה, מוניץ, תבוא לו לתקשורת, תבוא לערוץ 20. לא, הם באים, התקשורת לא מראיינת אותם. אנחנו מראיינים את כולם. אנחנו מראיינים את כולם. אין פתחון פה למומחים. אין פתחון פה למומחים. יקירי, תודה רבה לך. ואלה שלא מפחדים, התקשורת לא משתף פעולה. יש מדע. תודה. אני מודה לך מעומק הלב שדיברת איתנו, בוא נראה שלא יצנזרו את זה. לא, אנחנו לא. מי אני? מה שהוא אמר, בסדר, הוא צודק, אבל... מה אתה אומר, מה שהוא אמר? אני אומר שהוא צודק ברוב הדברים, אבל הנה, בינתיים אין פרנסה. וזה יותר מדאיג אותך מהקורונה, בטח. מה זה מדאיג אותי יותר? ברור שאני גם דואג מהקורונה, אבל גם פרנסה, אחי. אתה מפחד מהקורונה, אתה אומר אולי זה נכון, בכל זאת, לשמור על עצמנו, עדיף מיוח. אני עברתי את זה לפני חודשיים וחצי. ומה? שום דבר לא היה לי. מה לך? סתם איך ידעת שאתה חולה בקורונה? אם לא הרגשת כלום, מה... אני אגיד לך מה, השתעלתי קצת, ויש לי פועלים. אמרתי, מה אני, לא אקח סיכון. עשו לי בדיקה, לא היה לי לא תסמינים, לא חום, לא אכלתי רגיל, הכל זה. השתעלתי, והייתי בבית 8 ימים, סגרתי, הורדתי את התריס, שלחתי את כולם לבית, ונהניתי בבית כמו... לא נהניתי כך. לא הרגשת כלום, אבל בכלל פיזית. שום דבר. כלום, שום כלום. אתה אומר, זה מוזר שעל דבר כזה אנחנו רוסים מדינה שלמה? כמו, אני, לפעמים כשאתה מקבל שפעת, אתה מקבל את זה יותר קשה. ואני כנראה אלוהים אהב אותי, לא היה לי שום דבר. הבנתי. מה יהיה פה אם זה ימשיך? אמרו שזה ימשיך גם אחרי שמחת תורה. תשמע, אנשים ימותו ברעב, לא ימותו מהקורונה. אשכרה ככה. מה? זה תסתכל, בבקשה, תסתכל, הכל סגור. בחיים לא הייתי ככה את השוק. בחיים לא, אני 42 שנה פה בשוק מגיל אפס. כן, כן, אכלנו דגים. אתה לא יכול להביא עוד משלוחים אולי משהו? כמה עובד משלוחים, אחי? הרי מי ש יכול לצאת מהבית, אז הולך לסופר לקנות, הוא לא יבוא לשוק. ומשלוחים, תשמע, יש לי קליינטים, ברוך השם, אבל... הנה, בבקשה, אתה רואה, אנחנו מהבוקר יושבים. איך כיפור, איך עבר לך יום כיפור? ברוך השם. פללת, היית בבית כנסת? פחדת מהבית כנסת? אני גר פה בקטמון, יש לי עדי גינה, הביאו כנראה מהעירייה, סגרו, הוציאו ספרי תורה. מהמרפסת שלי התפללתי את כל התפילה, והם למה, מה איזה כיף היה. זה עברת בשלום. עברתי בשלום. בסוכות מה, מכין סוכה כרגיל? סוכות. אושפיזין, יהיה אושפיזין? בעזרת השם, נו מה נעשה. אבל יביאו לך קורונה או אושפיזין? הילדים לא יבואו, זה בעיה. הילדים הגדולים לא יבואו. אנחנו בבית. בקיצור, יש בלגן קצת. יש בלגן, נקבל את טוב, אחי. אבל אני לא מאשים אף אחד, אתה לא יכול להאשים לא את הממשלה ולא... אין פה להאשים, הוא לא הביא את הקורונה, ביבי. אבל נקווה שהוא ידע להתנהג כמו שצריך. אמן, אמן. טוב, תשמע, אנחנו נחזור את השידור לפרסומות. נחזור למחנה יהודה, יהיו פה עוד הרבה אנשים שרוצים לדבר ולספר לנו מה, איך הולכים לעבור את התקופה הזאת. אתה איך עברת את הכיפור? אני עם אשתי. זה ברור. עם אשתי, שאני עם אשתי וילדים, הכל בסדר. שתהיה בריא, שתמיד... איך קוראים לך? עוז. עוז, תודה רבה. אנחנו עוברים את השידור לפרסומות. תחזרו אלינו מיד עם כל העם. בואו נשמע את העם אחרי הפרסומות, להתראות בינתיים. אתם איתנו, ערוץ 20, שוק מחנה יהודה, שנראה מאוד אחרת ממה שאתם רגילים לראות. כאן בסגר אחרי יום כיפור, הכל מצומצם וסגור, ויש מעט מאות אנשים שעוברים ופותחים את החנויות שלהם. אנחנו כאן עם עוז, מה שלומך? תודה, בוקר טוב, שנה טובה, כמור חתימה טובה. תודה, מה אתה עושה פה במקום הריק הזה? באתי לכאן כמה דברים קטנים שאני צריך, וזה אחריכם. אתה גר קרוב? גר במבשרת. למה באת דווקא לפה, מה אמרת שאולי יהיה פתוח, אולי נקנה משהו? אני יודע שבדרך כלל יש פה כמה חנויות פתוחים, לא הכל סגור. למרות הסגר, לא הייתי קורא לזה סגר גם כן. למה? כי הרבה מקומות פתוחים, כל המחסמים שיש זה לא בדיוק מחסמים, לא בודקים, לא עושים בדיקה.
אני בזמן שאני עושה, אני רואה שהרבה כביכול יש מחסומים. זה לא באמת מחסום לשם מחסום. יש דוגמה שלושה נתיבים, שתי נתיבים חוסמים בכוונה, נתיב אחד פתוח, ומי שצריך לבדוק אם זה שוטר, אם זה מג"ב, לא בודקים. אז אני אומר, כל הסגר הזה הוא לא סגר בכלל. מה שכן יעזור לנושא של הקורונה, אני אומר, ברגע שהחשבות יחייבו את כולם להיות עם מסכות על האף ועל הפנים, זה הרבה יותר חזק מאשר סגר. מחייבים. מחייבים זה סתם פוליטי. אני לא חושב, זה שמחייבים לשים מסכה, כן, אבל אם אתה מדבר איתי לגבי הסגר, לגבי המחסומים, בעיניי זה מיותר לחלוטין. מה יהיה? אני רואה פה שהסגר, והבנתי, ממשיך גם אחרי שמחת תורה, הולך להיות פה הרבה זמן דבר כזה. כן, בהתחלה דיברו עניין של שבועיים, עכשיו עוד לא החליטו, מדברים עניין של חודש. איך המדינה תחזיק חודש בסגר? זה מה שאני רוצה להגיד. זה נזק לכלכלה, לאזרחים, וזה נזק למדינה. אבל אין ברירה. יש ברירה. צריכים להביא לכולם לעבוד בצורה כמו שצריך, לעקוף את המסכות בצורה הכי חזקה שיכולה להיות. אבל לעבוד כרגיל. לעבוד כרגיל. הסגר זה לא טוב, לא למדינה ולא לממשלה. מה אתה עושה? אני עבדתי עד לפני כמה זמן בקנון החזקה, נפצעתי, אני עדיין בהליכים משפטיים, אבל עד לפני כמה זמן עבדתי בטורניר החזקה בקניונים. אז אתה לא עובד? אני לא עובד בינתיים. הבנתי, ולך זה לא קשה כל הדבר הזה, למצוא עבודה אחרי זה, לחפש עכשיו זמן, זה כל מצומצם כמו נורא. למצוא עבודה, אני יכול למצוא עבודה, כי יש ביקוש מאוד גדול למנהלי החזקה, אבל שאר הדברים... אנשים שפשוט מאוד זה, הסגר הזה, זה מונע מהרבה אנשים לצאת לעבודה. אנשים נמצאים בבית, זה עניין של מתח עם ההורים, הילדים, וזה מביא הרבה, ואני מאמין שזה יביא הרבה לגירושין ולמצב כלכלי לא טוב. וזה יותר גרוע מהקורונה לדעתך? הרבה יותר גרוע מהקורונה. אנשים, כמו שאמרתי, צריכים לחייבים לצאת לעבודה עם מסכות, ואז... ככה יש פחות מתח בבית, יש פרנסה גם לאנשים, והממשלה גם כן גובה מיסים. ברגע שאנשים לא יוצאים לעבודה, הממשלה לא יכולה לגבות מיסים. במקום שהממשלה תגבה מיסים, אנשים שבגלל שהם עובדים, נוצר מצב הפוך. הממשלה צריכה להוציא כסף ממקום שעדיין יכול להיות שיש לה כמה מיליארדים, אבל אחר כך באיזשהו שלב זה ייגמר מה שנקרא, ויהיה איזושהי בעיה גם למשק וגם לממשלה. איך עבר לך יום כיפור? עבר מצוין בקלות. היית בכנסת? הייתי בבית, הפעלתי את המסגנים, התפללתי בבית. יחיד, עשית יחיד. התפללת יחיד. התפללתי יחיד, מה לעשות? אבל הפעלתי את המסגנים וזה עזר לי המון. ככה שלא הרגשתי את הצום. יופי, יופי, כל הכבוד לך עוד. תודה רבה לך. גם לכם. בוא נראה. הנה יש פה, אתה מכיר אותו? תראה איזה רוצה להגיד לפה, אתה ממש... מה שלוחה יקירים? מה אתה עושה פה היום? היום באתי לפתוח את החנות. תזכיר, מה, איזה חנות יש לך להזכיר לי? ריאנת אותי, באמת. לא, יש לי זכור, אני לא זוכר, קוראים לי אשתי עוד מעט. יש לנו פה בא כמה עסקים, אני עכשיו הלכתי לפתוח את הקפה, אבל אין עבודה. מה עושים? אסור לנו להוציא את הסחורה החוצה. אז זהו, סגרתי, אני הולך הביתה. מה, אין כלום, אתה פתחת וסגרת? פתחתי לפני שעה בערך. עשיתי כמה קליות בקפה וסהלכתי הביתה. מה, יש לך רק את הקפה, יש לך עוד משהו, אז אתה עסקה, שאני עסקה. בר, יש לנו תבלינים, כמה דבר. והכל מה, לא, וזה סגור, הכל סגור? והכל סגור כרגע. פתחתי לראות אולי תנועה וזה, ואז באו שוטרים, אמרו שאסור גם, אסור כאילו להוציא את הסחורה החוצה, צריך להכניס אותה לבפנים. והחנות קטנה, אז אי אפשר, אז כאילו אין... מצב לא פושט בכלל. תגיד, מה, איך אומך? תומי. אתה חבר שלו? כן. מה המצב? מה זה לא פשוט? תסביר לי למה לא פשוט. כל הקורונה, כל המשבר הזה, אנשים נהיו חסרי בית, אין להם פרנסה, אין להם מה לאכול. בן אדם בא, פתח בבוקר, נאלץ להחזיר את הדברים בפנים, בגלל הנועלים, בגלל המשטרה. לא פשוט, לא פשוט בכלל. אין לאנשים פרנסה. מה יהיה עם האוכל? מה עם הכסף? זה שאלה. אלוהים גדול, אחי. יש לך הרבה עסקים, אתה לא פותח אותם. זה לא, של המשפחה, כן, אני קשה, אין מה לעשות, אין מה לה... אבל אומרים שאתה ממשך שבוע, שבועיים, אולי חודש, אולי שבועיים אחרי שמחת תורה, אולי עד נובמבר, מה יהיה? אולי עד נובמבר, אחי, ויהיה פה אחוז אבטלה של חצי מהעם, אחי, חצי מהאוכלוסייה. וזה מצב ש... אבל מצב שלו, מה לעשות? יש פה קורונה, מה יעשו? ימותו? מצב מאוד כואב. מצב מאוד... השאלה אם הסגר הוא הכרחי, ואם כן, אם אפשר לעשות את זה במתווה שונה, אתה לא יכול לרסק את העם שאנשים ימותו מרעב, אבל לא ימותו מקורונה. זה לא יודע אם זה הגיוני. זה לא מוגזם למות מרעב, אתה אומר את זה באמת מלמות מרעב, או שאתם מגזימים סתם? אני מכיר אישית, אנשים
שאיבדו פה חנויות בשוק, אחי. איבדו פה חנויות בשוק, זה מגיע למצב של פשיטת רגל. לא יודע אם עכשיו אין להם מה לאכול בפה או פת לחם, אבל לאבד חנות זה כבר, זה קשה, אחי. אתה עובד איתו בחנות? לא, אני עובד במסעדה למעלה, בשם קפה ליון. ויש אוכל? יש, פתחתם? לא, הכל סגור. סגור טוטלוס. ומה אתה עושה? אתה לא עובד עכשיו. אני לא עובד עכשיו. מחפש גם מקום עבודה, להתפרנס, אבל קשה, קשה. קשה מאוד, קשה מאוד. אם זה משך ככה עוד הרבה זמן, זה מביא הרס גדול. הרס גדול, ואיך לדעת, איך להסתדר לשלם שכירות. הרבה, הרבה דברים מסביב. המון דברים. נסכם את זה ככה. לא נתקלתי עדיין בבן אדם שמת מקורונה, נתקלתי בבן אדם ולא בן אדם אחד שפשטו את הרגל והמצב הכלכלי על הפנים, שהם חוסכים, מתלבטים עם לשתות קפה בבית קפה. תשמע, יש אבל באמת אנשים שמתים מקורונה, אנחנו רואים את זה, קוראים את זה בטלוויזיה, רואים בעיתון, אני לא צריך להכיר אותו באופן אישי. אתה זוכר, דיברנו לפני שבוע, אמרתי לך שביבי מתנהל טוב? אני לא יודע, אני כבר חולק על עצמי בקטע, זה באמת, כאילו, אני אגיד לך את האמת, וואלה, עודד, יש, קודם כל, רוב הנפטרים מעל גיל מסוים, ואוכלוסייה מבוגרת לרוב, לא שאני אומר כאילו להקריב, כן, אבל אוכלוסייה מבוגרת עם מחלות רקע קשות. השאלה אם זה באמת הכרחי כל הבלגן הזה בשביל, לא יודע כמה מתים, אחי. דיברו על 10,000 מתים עד תאריך מסוים, ובאלף מתים, נכון, זה לא מעל. 1,500, מעל. זה לא פשוט. 800 עודות חולים קשה. לא פשוט, אחי, אני מסכים איתך. אם אנשים יזהרו, ועכשיו אני ברעיון, אז אני הורדתי את המסכה, אבל בעיקרון, אם אנשים ישימו מסכות, יקפידו על מסכות, יקפידו על ריחוק חברתי, אפשר להמשיך את החיים כרגיל. הבעיה שאף אחד לא שם על זה באמת. באמת, אף אחד לא שם על הריחוק חברתי, אף אחד לא שם על המסכות, ואז באמת מצב שמוביל לסגר. אני לא מאשים את ביבי, אני כאילו... תראה פה מה שקורה בשוק, זה עצוב להסתכל על זה, אה? זה פאפ. אני הרגע סגרתי חנות, ברור שזה עצוב. אני בא מהבית לפה, פותח, זה, משקיע, פותח את החנות. ואנשים לא עוברים, מעט מאוד. איזה אנשים, אחי? אנשים שהיחידים שעוברים פה, הנה, זה תומי, שהוא עובד פה בשוק. איזה אנשים, אחי? אף אחד לא בא לקנות? אין, לא. קנו אצלי אולי בן אדם אחד שגם עובד פה בשוק, קנה הפוך. עשיתי את החמישה שקלים של היום, אחי. לא שווה לפתוח שזה חנות. נכון. טוב, אתה, מה נחל לכם? שיהיה לכם מספיק עבודה. שיעבור את זה בשלום, מה? שיגמר הסגר הזה. בעזרת השם. איך עברו בכיפור? איך עברו החגים? ברוך השם, ברוך השם. כן? כן. פללתם? אני הייתי בנעילה. שומר מאוד, אבל... היית בנעילה, פחדת מהאנשים, מהריכוז שם בנעילה? הייתי בחוץ, הקשבתי... ואתה? הייתי בית כנסת, קפסולות. הכל בסדר. ברוך השם, הכל בסדר. הנה, הקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלך. בעזרת השם, שיהיה גם חתימה טובה ובשורות טובות. אמן, אמן. תודה רבה. חתימה טובה. תודה רבה, תודה רבה. בואי רגע, שנייה. איך קוראים לך? תודה רבה, יקירי. איך קוראים לך? שרה. שרה, נו, מה קורה? אני רואה פה אותך עוברת ברחוב הריק הזה של החנות, של מחנה יהודה. אין פה אף אחד חוץ משרה. יש בזה משהו, אתה יכול לשים את המסכה שלך? כן, זה... מה יהיה? אז קניות, אז אנשים עושים דברים חילונים כזה, חיונים. כאילו, איך רואים את זה? Like essential products, כזה. אנשים חיונים. כן. את חיונית? כן. כן. מה את עושה? אני עיתונאית, אני לא חושבת שזה כדאי לדבר. עיתונאית זה חיוני, ועיתונאית לאיזה ערוץ, לאיזה עיתון? אני לא רוצה להגיד. אוקיי, בסדר. ומה, את באת פה לקנות? באת פה לראיין? מה? אני רוצה להסתובב. וגם לעשות... את קונה, אבל אז קנית פה משהו? את באת פה לקניות? היום? אני לא יודעת. אני לבדוק מה פתוח. או לא. מה את אומרת על הסגר? אני מקווה שזה... שזה משהו חיובי בסוף. כן. אתה מבינה שזה יעזור, שזה ישפיע, שיקרה עם זה משהו? אני מקווה שכן, אני לא יודעת. אף אחד לא יודעים כלום, אני לא יודעת. לא יודעת אם זה עושה משהו. איך אנחנו יודעים? אני לא יודעת. תגידי לי, איך היה בחגים? התפללת? היית בבית כנסת? בחוץ. לא פחדת? אני תמיד מפחדת, אבל מה לעשות? אני אשים מסכה כמו שצריך. אם זה ימשיך עוד הרבה זמן, הסגר הזה, מה נראה לך יהיה פה בשוק? מה יהיה פה בכלל? אני לא יודעת. אני פשוט לא יודעת. את מודאגת? כולם כזה ככה, אני כן. מודאגת? כן. אל תדאגי.
תמשיכי לעשות דברים טובים, שרה, ותמשיכי לעשות דברים טובים לעם ישראל. תראייני טוב את האנשים. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, אני בא אליך. מה שלומך, צדיק? אני בעלים של פינתי, ויורה מחפש אותי, יורה מזרחי, הוא רצה שאני אבוא היום, לא הספקתי. בטח, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם, כמו כל עם ישראל. מה אתה עושה פה? קצת קניות, אתה יודע. אמרת לקנות בשוק, אמרת למה, השוק פתוח? תשמע, אני, את העסק שלי פותח, גם אם יהיה פצצות, אני הבעלים של פינתי במרכז העיר. מותר לך? מותר לי רק במשלוחים, לא טייקווי. אז שמתי שלט גדול, נא להתקשר, הם מתקשרים, עוברים את הכביש ואני מביא להם. כן, מה אני עושה בשוק? זה להעיר את העיר, מה זאת אומרת? מה יהיה, מה עם הסגר הזה? מה אתה אומר? אני עכשיו דיברתי עם בעל הפיצוחים, אנחנו חברים 60 שנה, היה לנו פה בסטה ביחד. אמרתי לו, זה לא בסדר, צריך לפתוח דווקא. שאנשים ידעו, ברגע שהם רואים את המצב ככה סגור, זה לא עושה חשק לבוא לקנות. עצוב בלב לראות את זה. עצוב בלב, אני מקווה שננצח את הקורונה הזאת. נהיה קצת טיפה ממושמעים, אבל חייבים לגמור עם זה. מה, לגמור עם מה? עם הקורונה. אבל זה לא ייגמר עוד הרבה זמן, בואו... אני אגיד לך, קוראים קורונה, בואו אני אספר לך. אתה רואה אותה, בחור הזה? ללכת ככה צריך, על האף, על הפה, זה הכל. אתה אפשר לדבר ככה, הכל. אנשים הולכים בלי מסכות, אתמול לבית הכנסת, כל הזמן התעסקתי. בבית הכנסת עסקתי להוציא אנשים מהאוזן, אמרתי לו, יום כיפור, אני אצא אותך מהאוזן. כולם ככה, איך לא ידבקו אנשים? אז אתה אומר רק המסכה, ועם מסכה אפשר לפתוח הכל כרגיל? לדעתי, אם יקפידו רק מסכות על האף, על הפה, אפשר לפתוח כרגיל. ותשמע, גם אם אדם יביא 10% מהשווי ביום, בפרנסה, זה טוב, זה אחרת, העסק סגור, זה עסק מת. אתה תסגור את השוק לעוד חודש, תסגור את... זה מה שרוצים לעשות. כן, אבל צריך... לתת לחלק מהעסקים לעבוד רגיל. אני ראיתי פה עכשיו בית קפה ארומה, הוא לא עובד. אתה מבין? אז אם כבר מישהו חשב לבוא לעשות סיבוב בעיר, לשתות קפה, הוא לא יבוא להגיד זה סגור והוא סגור, בשביל מה אני ארד? אז הם הולכים למרכזים המסחריים, ואנחנו קוברים את עצמנו פה. אז חייבים לפתוח, לעשות איזה פעולה, אתה אומר, אם לא, זה יחנוק אותנו יותר מהקורונה. ברור, אני מפתיע לך, אני מקווה שלא, לא מפתיע לך, חס וחלילה. ימותו אנשים ממחלות, מפשיטות רגל ומדיכאונות יותר מאשר מהקורונה. פה אנשים גוססים. כן? יותר מהקורונה מה זה, אתה אומר, זה מפחיד אותך יותר מהכל. תשמע, אני, בתוך עמי אני חי, אני מדבר בינינו, אנחנו עושים בינינו, אנשי עסקים מעבירים כסף אחד לשני, מדברים, תשמע, המצב הזה ירוק את האנשים, אם לא הקורונה, רק המצב ירוק את האנשים. צריך לשחרר טיפה, ולקפיד, לקפיד, מסכה על האף, על הפה, אפשר לנהל עסקים, ככה עשו בכל העולם, פה אצלנו כולם גיבורים. אתמול בסוף התפילה ראיתי בטלוויזיה אנשים 2,000 איש רוקדים, יאללה, בלי מסכות. איך יגברו על המחיר? ויזניץ' שם, ויזניץ', בויזניץ', אצל האדמו"ר. בלי שמות, הם גם חברים שלי, אבל אתה יודע מי שלו, כן. טוב, מה אני אגיד לך? שיהיה לנו רק טוב, בוא. תודה רבה, דשת שלום וכל טוב לכם, ועם ישראל חי וגמר חתימה טובה. לא לדאוג, בסוף יהיה טוב. תמיד אנחנו צריכים להאמין, עברנו דברים יותר קשים אלה. צריך להאמין, רק מה, להקפיד גם. להקפיד וזה יעבור. כן, תודה רבה. תודה יקרי. גם כאן לשוק מגיעים אנשים יקרים, חשובים ואהובים, כמו טלי פרידמן שאיתנו פה במקרה. מה, אין מקרה אבל, מה שאתה אומר? אין שום מקרה, זה חלק מהצורך. תשמעי, אנחנו פה בשוק שלך, שאת רואה ואת דואגת לו, ועצוב להיות פה קצת במידה מסוימת. אנחנו חשים מעין דז'ה-וו. אנחנו שוב פעם נכנסים לאותו תהליך של סגר, ימי קורונה, מי מותר לעבוד, למי אסור לעבוד. ההנחיות היו קצת מבלבלות בהתחלה, היינו צריכים סיוע של שב"כ כדי להבין מה אומרות ההנחיות לגבי שווקים קמעונאים, אבל היום אנחנו מבינים היטב שחנויות חיוניות תתאפשר המכירה מתוכם כל עוד הם חנות ולא דוכן. זאת אומרת שאסור למכור על בסטה, על דוכן. כל חנות מזון פה בתוך החנות מותר למכור. מותר למכור. אבל מה זה עוזר שאוקיי, מותר ואין פה אנשים שיקנו? בינינו, מעבר לזה, אני גם אגדיל ואומר, אני חושבת שהרבה יותר בטוח למכור על הדוכן ולא בתוך החנות. נכון. כמה שפחות להמעיט את הכניסה פנימה, כמה שיותר, הרבה יותר בריא לכולנו. אבל אתה יודע, אלה ההנחיות. אמרתי בעבר, חשוב מאוד שהגורמים הרלוונטיים מתוך הממשלה, גם הפרופסור רוני גמזו, גם משרד הבריאות, שירדו אל השטח, שיבינו מה קורה כאן, מה יעיל יותר, אנחנו מבינים ויודעים שהם הפנימו את העובדה ששוק פתוח הוא באמת הרבה יותר בטוח מסופרים, אבל אם הם ישכילו להבין שהדוכנים הם הרבה יותר בטוחים מלהיכנס לתוך החנות עצמה, אני חושבת שגם כן נצליח למנן את מספר הנדבקים. לשכנע את האנשים לבוא לפה בכלל, כי רק כאילו אנשים ויתרו על השוק במידה מסוימת.
אנחנו מאוד מקווים שאנחנו היום רק יום אחד אחרי יום כיפור, ומבחינתנו זה התנהלות כמו של יום ראשון בבוקר, ובהמשך השבוע לקראת החג אנחנו נראה איזושהי התעוררות. אנחנו לא מצפים כאן למסות של אנשים, אבל הקונים הנאמנים של השוק לחזור, להגיע, להבין שזה בטוח, הם יכולים להגיע עם העגלות הפרטיות שלהם מהבית, לערוך את הקניות שלהם כאן בצורה בטוחה יותר ויעילה יותר מהסופרים. לאן זה ילך אם זה ימשיך, כמו שאני מבין, עוד שבועיים, שלושה, חודש? אנשים פה מספרים על סגירת חנויות. אנחנו שנייה לפני שהגרדום יורד על כל השווקים בארץ. אני לא חושבת שעסקים כאלה קטנים יצליחו להחזיק מעמד למשך עוד הרבה זמן, ללא מענה של פיצוי הולם, כי סוחרים כמו פירות, ירקות, לחמים, חייבים להבין מהו הפיצוי שהם עתידים לקבל באם יסגרו אותם. כי גם לעבוד ככה, אנחנו מדברים בעצם על פדיונות, שעומדים מימים רגילים על 20%, זה להפסיד כסף, זה לא להרוויח כסף. זה מדאיג מאוד. אני חושב שאולי יותר מהקורונה אפילו, שהיא באמת מדאיגה, אבל מה שקורה כאן, אני חושב שלאורך הזמן יביא מכה לא פחות קשה. אני לא יודעת כמה זמן ייקח לנו להתאושש, אבל זוהי קורונה כלכלית מפחידה מאוד. ואנחנו במורד מאוד טלטל. אנשים הרגישו איזושהי התאוששות בסוף יולי ובאוגוסט, וחשבו שהנה מגיעה בשורה אחרת לעסקים שלהם. חלקם עוד אפילו אמרו, אולי אנחנו נשקיע, נביא עוד עובדים. כרגע הם היו צריכים להוציא את כולם לחל"ת. ההפסדים רק הולכים וגדלים כאן. אין רווחים. השווקים, שזה אנשים שנמצאים כאן למעלה מ-40, 30 ו-20 שנה, אין להם מקום אחר ללכת. והם מוכרים מוצרים חיוניים. אנחנו צריכים לסייע, ואני קוראת לכל האנשים שמורגלים ואוהבים להגיע לשווקים, לחזור, להגיע לשוק מחנה יהודה. יש לנו סדרנים בכניסה, אנחנו מודדים חום, אין כאן כמות גדולה של אנשים. אפשר להגיע ולקנות סחורה שהיא טריה ואיכותית מאוד, ועם זה להגיע אל הבית. ואני מקווה שמשהו יתאושש, כי אם לא, פנינו לתאום. עד כדי כך. לתאום. התאום הזאת מדיגה אותך יותר מהתאום של הקורונה עצמה. בוודאי, כי אנחנו יודעים שגם עם מצב התחלואה שרק הולך וגדל, מספר האנשים שכרגע במצב קשה, גם אם זה כפול ממה שהיה בסגר הקודם, זה עדיין לא מספרים כל כך גדולים. המספרים הגדולים שנתמודד איתם אחר כך, אלה מצוקה של רווחה מאוד מאוד גדולה, ואנשים שעלולים גם כן להגיע למצבים הרבה יותר קשים, וראינו את זה גם בסגר הקודם, שלצערי הרב זה נגמר בסיטואציות מאוד קשות ומורכבות. אנחנו רוצים שמשפחות יצליחו לשרוד ולהביא אוכל לביתם. אף אחד לא ביקש כאן משהו אחר, זה להתפרנס בכבוד, לא יותר מזה. דברייך נאמרו, חשובים. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה, שיהיה לכולנו גמר חתימה טובה. תודה רבה לך. אנחנו נמשיך את זה בסוק. בוא נראה, אולי נמצא אנשים קצת יותר שמחים היום כאן לקראת החג, חג סוכות. כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אנחנו בשוק מחנה יהודה, אולי זה לא נראה כמו שוק, אבל זה השוק, חבר'ה, אולי אתם לא מאמינים לי, אבל אני באמת בשוק מחנה יהודה, ביום שאחרי כבר יום כיפור, לפני סוכות, עם הסגר שמצמצם פה את הדברים, יש אווירה קצת עצובה, אווירת נחיים, מוכרים בקושי, קונים בקושי, ויש פה את יעקב, מה שלומך? אני ברוך השם, מצוין. מה אתה עושה פה? אני עובד 8-9 שנים בשוק. וזה פעם ראשונה בהיסטוריה שאני רואה דבר כזה. מה, אני גם לא, אני בשוק, אני רואה פה, הייתי פה עשרות, מאות פעמים, זה ממש להיות בכלום. אני בשוק יותר ממך, אני עובד פה, אני חי את השוק, ולא האמנו שנגיע למצב הזה. אני גם חושב שזה טעות שעושים כרגע את הסגר על שוק מחנה יהודה, למה כרגע זה העבודה של השוק, זה הזמנים של השוק הרגע. בעצם יש שוק אבל אין שוק. יש שוק ואין שוק, כן. אבל תשמע, אנשים דואגים, אומרים בוא נעשה מקום של התקהלויות, אולי זה יכול להביא קורונה, אנשים פה מפחדים. לא, עם כל ההתקהלויות שקורה לך במדינה, ועם כל הסופרים וכל הדברים, זה לא קשור. זאת אומרת, הפגנה יותר מלחיץ אותי משוק. הפגנה יותר מלחיץ, כן. תראה מה קורה לך במדינה.
רואה פה שאין עבודה, אנשים ממש מרימים ידיים, אה? אנשים סגרו חנויות, אני שסגרתי חנות, אני היה לי פה חנות בוריקה מחנה יהודה. שנה וחצי, עד שבאמת התחלנו לראות רווחים מהחנות, היינו צריכים לסגור אותה, סגרנו אותה, אמרנו בעזרת השם אחרי הסגר הראשון, אנחנו נפתח, אבל בסופו של דבר גם שפתחנו, לא היה שוק, לא היה תנועה, לא היה שום דבר, נאלצנו לסגור. עכשיו, מה יש לך פה, איזה עוד חנות? אני עובד פה אצל איבגי, לא יותר. הוא מוכר בכלל? אנחנו רק על הזמנות כרגע, עוברי אורח, שום דבר, אין כלום. ואיפה זה הולך? אם זה ימשיך ככה, אומרים עוד שבוע, שבועיים, חודש, מה יהיה? שבוע, שבועיים, אני מאמין כבר שחצי מהשוק יתחיל לסגור. עוד חודש אין שוק. שמע, אי אפשר להפיל את שוק מחנה יהודה. שוק מחנה יהודה תמיד יקום לתחייה, לא משנה מה, גם אחרי כל הפיגועים שהיה, בסופו של דבר השוק עמד והצליח, אבל אנשים יקרסו, כל העסקים הקטנים יקרסו. וזה יותר מסוכן מהקורונה לדעתך? יותר מסוכן מהקורונה, יותר מסוכן. אנשים אומרים, בוא נה, קורונה, אבל כל זמן יש משקל בין קורונה לכלכלה. אם אתה שם את הקורונה ואת כל הסגר הזה ואת כל המשבר הזה, הסגר הזה יותר קשה בהרבה יותר מהקורונה. כן, כן. תשמע, אני אגיד לך משהו, אנשים רואים כבר מעל 1,500 מתים, 800 חולים קשה עוד מעט, וזה הולך וקופץ. אומרים, בוא נה, זה גם יערוס אותנו, מה היית עושה? תשמע, בתכלס, כמה מתים כל שנה? אנחנו שומעים סיפורים על כל... שלזה אמרו חיובי ולזה אמרו שלילי ובכלל מצאות, בכלל לא לקחו את הבדיקות. על כל בן אדם שמת היום במדינה אומרים שהוא מת מקורונה. אבל תכלס, שים סטטיסטיקה כמה אנשים מתים לך בשנה. בהרבה יותר ממה שאנחנו רואים בתוצאות. בסוף המתים אותם מתים, אין איזה הבדל גדול, אתה אומר. אין שום הבדל. תשמע, יש קורונה במדינה, אבל אנחנו באמת צריכים להיזהר בסופו של דבר, אבל... עושים את זה יותר מדי, מנפרים את זה יותר מדי. סגר זה לא הדרך, זה לא הדרך. לא הדרך בכלל, לא הדרך בכלל, בכלל, בכלל. וגם, אתה רואה, גם כשיש סגר, זה לא סגר בתכלס. למה? הנה, יש פה אנשים לא באים. נכון, החנויות סגורות, אבל תראה את הפקקים שיש לך בחוץ, ותראה את האנשים שמסתובבים לך בחוץ, ואת כל הקניות ואת כל הדברים. בסופו של דבר, אנשים מתקפצים בבתים. אין להם כוח לקורונה, זה שסוגרים את העסקים זה לא מה שייתן פתרון לקורונה. אנחנו צריכים לדעת, ללמוד איך אנחנו חיים עם הקורונה הזאת, ולא איך אנחנו קורסים מהקורונה הזאת. למה בינתיים, כמו שאני רואה וכמו שאני אישית חוויתי על עצמי, אני קרסתי, אני אישית קרסתי, אני בחובות, יש לי המון דברים. מה זה חובות? ספר לי, מה זה קרסת? מה זאת אומרת? איך? מה זאת אומרת חובות? מה קרה לך אישית? מה זה קרסת? קרסתי, תחשוב שהייתי 3 חודשים בסגר הראשון סגור. עובדים שהייתי צריך לשלם אחרי שפתחנו וספקים ודברים כאלה. בסופו של דבר קרסתי, נשארתי עם לא חובות מי יודע מה, אבל חובות, נשארתי בסופו של דבר עם חובות. ויש אנשים שאני אישית מכיר, בעלי עסקים, שקרסו טוטלית, שבחובות היום של 250-300 אלף שקל רק מספקים וסחירויות גבוהות. אני עוד ניצלתי קצת, עוד יש לי משפחה שעזרה לי קצת, אבל... זאת אומרת, הדרך הזאת תביא בסוף לעבודון העסקים. כן, ודאי. טוב, בסדר, יקירי, אני מאחל לך יעקב, רק טוב. תודה רבה. יאללה, רק טוב. שנחזור לחיים נורמליים. אמן, אמן. שהשוק הזה יהיה הומה. אמן, בעזרת השם. אמן, יעקב, תודה רבה. בואו תראו, יש לנו פה איזה... שלום לכם חברים, מה שלומכם? אני רואה פה, הנה תעודת הכשר, דגים, גונים דגים. קונים דגים. יש דגים? קונים דגים? דגים, אבל אם לא יהיה הזמנות, איך אני אמכור את הסחורה? אין הזמנות בכלל? כרגע אין. אתה פתח את החנות היום ומישהו... כמה קנו עד היום דגים? עד בשעה, עכשיו אנחנו פה, כמה זמן כבר? כמה קנו? בשעה 7 בבוקר, 2 מכירות. וזה לא טוב, זה לא מספיק. אתה רואה בעצמך איך השוק נראה. יום רגיל, שיום טוב, כמה אתה מוכר עד השעה הזאת כבר? לפחות 30. זאת אומרת, כמעט וכלום. זה יכול להביא אותך לסגירת החנות בכלל? בטח. בטח. אם לא היה עבודה ולא היה הכנסות, אז מה, אנחנו נוציא מהכיסים שלנו כספים? תשמע, יש קורונה, אנשים פוחדים. מה אתה אומר? לא לעשות סגר? אנשים פוחדים מהקורונה, מה אתה אומר? לא לעשות סגר? צריך סגר. צריך את הסגר הזה, שיעצרו את הקצב תחלואה. הרי אתם רואים מה שקורה, מה שקורה כל יום. מה שקורה כל יום, מספרים כאלה גבוהים. מה יהיה? יסגרו, יהיה עוד חודש סגר, מה יהיה? אם עוד חודש, רוצים עוד חודש לסגור. השם יעזור. השם יעזור.
בטח, אתה, רק אתה תענה לי. רק אתה תענה לי. בתיק הסופר גם כן סגורו אותם סופרים. שמאה אנשים, 200 אלף יש בפנים. למה שמה לא סוגרים? למה שוק סוגרים אותו? תגיד לי. למה שזה פתוח? האם להם מותר יהיה פתוח. כל הסופרים. יש פה איפה, יש פה לא פייר. איפה ואיפה. כן, כן, כן. סופר פותחים ופה לא סוגרים. אנחנו אין לנו כבר פרנסה בכלל כבר מיום שיש קורונה הוא יותר גרוע. מה עושים? מה אתם עושים? מה, איפה אני אלך? מה אני אעשה? תגיד לי. מה אפשר לעשות? זה ילדים שלי, מה? מה לעשות? אני לא רוצה כלום, נו. אבל לא צריכים לחיות. מה עם הקורונה? אתה לא מפחד שאם תפתח, תדבק? לא, אני אין לי מה לפחד, לא. מה יש לי לפחד? ידבק. לא, חס וחלילה, אני לא ידבק. בעזרת השם אני לא ידבק. בעזרת השם אני לא ידבק. למה אין פה 100,000 אנשים כמו בסופר? תגיד לי, אבל מה אתה אומר צריך לעשות? לפתוח הכל כרגיל? אני אפתח, הנה, אני פותח, מה אני אעשה? לא, אבל מה הממשלה צריכה לעשות? לפתוח את הכל כרגיל? לא לפחד? תלוי הכל, או כן או לא. או כל המקומות סגורו לגמרי. גם סופרים, גם חרה וגם שוק. לא סופר יפתח, שעשה מיליארדים על חשבון של כל האנשים בשוק, אם זה בסמטאות והכל. כן? אתה רואה אנשים, אתה מכיר אנשים שהדבקו בחיים שלך בקורונה? אתה מכיר כאלה שהדבקו? לא. כן? ומה קרה להם? קסטל מתו, נו מה אתה רוצה, כן. כן? זה לא מדאיג אותך? זה לא יותר חשוב מהפרנסה? תהיה בריא חביבי, תהיה בריא. זה מדאיג לי, בטח זה מדאיג לי. בטח זה מדאיג לי. מאיפה באה המכה הזאת? אני לא יודע. אז אתה אומר שיסגור את הכל בלי יוצא מן הכלל. כן, את הכל. או סופרים גם כן סוגרים, שיסגרו גם שוק. מה יקנו? איפה רוצים אוכל? אתה רוצה אוכל, מה יש? אין, אף אחד לא ימוד מרעב, שבוע, שבועיים. כולם יש להם אוכל בבית. אוקיי, בסדר גמור. אני מאחל לך רק כל טוב. גם שתהיה בריא וגם שתמכור הרבה דגים. איפה? כבר אין למכור בכלל. כן, לא קונים כלום. אולי תעשו משלוחים של דגים. מאיפה יש לה שלוש? איך היה בחגים? מה עשתה בית הכנסת? ככה הייתי פה. ככה פה? התפללת פה? לא, התפללתי בבית כנסת. פחדת בבית כנסת שיהיה צפוף? אני פחד, יש אלוהים. אלוהים שומר, נכון? בעזרת השם ישמור, למה לא ישמור? מה? בית כנסת גם לא לפתוח. אז היית בבית כנסת, ועכשיו מה בסוכות? אתה עושה סוכה? למה לא עשיתי? כבר עשיתי אותה. טוב, תשמע, שיהיה לך סוכה שלמה, שיהיה לך אושפזין בסוכה גם, אבל שישמרו עליו. זה, את המילים הזה, אבל תעביר אותם, אם יעשו סגר, שיעשו לכל המקומות. בטח, אנחנו... לרעיין אותי פה ככה סתם. אם אמרנו, המסר שלך, סגר אז לכולם. אני אומר לך, זה אתם סתם, אתם לוקחים משכורת, זה הכל. או יסגרו את הכל, או יפתחו את הכל. אושה, אושה. כן, אושה, אושה, שאתה אומר לה, כן. סבא שלי אומר אושה אושה. שיהיה, לא יודע, מוחאי שחרי עד 120. יקירי. תוכנו וברכה. איך הבריאות והפרנסה, בסוף הכל יתהפך לטובה, אתה יודע. ישועת השם כהרף עין. נכון, ישועת השם. ישועת השם כהרף עין. שיהיה שנה טובה וגמר חתימה טובה. אתה יודע את אבא שלא ידאג. בעזרת השם. תודה רבה לכם, חג שמח. אושרי, מה שלומך עכשיו? למה סגרת? מתקי דודו, למה סגרת? דודו, כנף ירושלים. מה, אין מה למכור? יש מה למכור, אבל... אין מי שיקנה. אין מי שיקנה, אין אנשים. סגר לא סגר, אתה נוסע בכבישים, הכל פתוח, יש איזה מחסום או שניים, ונהיה פקק עצום, אז השוטרים הם מקבלים הוראות לקפל את המחסום ולאפשר לאנשים לבנוע בחופשיות. וזה מה שקורה, ושהתחלואה ממשיכה, היא תמשיך, לא יהיה פתאום אפס חולים. זה הבעיה פה, שכל אחד עושה מה שהוא רוצה, לא נשמע להוראות, אז היה כיפור, כולם היו בבית, היה ראש השנה כולם היו בבית, עכשיו מחכים לסוכות שכולם יהיו בבית, בינתיים כל השבוע נדבקים וסגר לא סגר וסוגרים לנו את הפרנסה ועכשיו עוד פעם חודש בבית בלי כלום. מה יהיה? אז איפה זה ילך? לא יודע, אני... עצות יש תמיד לתת. אני אומר בוא נכריז מלחמה. נהיה שלושה שבועות בבית כולם, אף אחד לא יוצא, צבא ברחובות, אולי זה ככה ייגמר. ולא שבצד כיפור אתה רואה 1,000 חסידי ויז'ניץ פתאום יוצאים מאיזה ישיבה ועולים לאוטובוסים ונוסעים כאילו אין מחר. אז איפה הסגר? זה כל העניין פה, שלא נשמעים להוראות. הרוב נשמע, מספיק 5% שלא ישמע על 100% וכולם הולכים, כולם הולכים לבידוד, זה לא ייגמר. מה עם פרנסה? מה עם פרנסה? תשמע, המדינה לא עוזרת גם.
עכשיו שלושה עסקים סגורים, 8 עובדים בבית, אני והשותף זה 10, משפחות. לך תילחם עכשיו במדינה שיתנו לך איזה משהו שאתה מפסיד. זה יהיה עוד חודש, ככה עוד חודש. אמרו שבועיים, ואני ידעתי שזה לא... הרי בשבועיים... לא ייגמר בשבועיים. ידענו שזה יהיה חודש, ואחרי חודש זה החזרה בהדרגתיות. אוקיי? אז הרבה זמן אתה לא עובד. הרבה זמן, ונותנים לסופרים לחגוג בינתיים, ועלינו עושים את כל הבקשים עלינו, ולא נותנים לאנשים גם להגיע לשוק, מגבילים אותם ב-500 ו-1000 מטר, ודואגים לטייקונים שעוד יגדלו. אתה מספר פה דברים קשים, אנחנו... העתיד לא נראה ורוד. זה קשה, זה כואב להגיד את זה, אני לא רוצה שלאף אחד לא יהיה פרנסה, אני רוצה שלכולם יהיה פרנסה. אבל הממשלה לא עושה את מה שצריך לעשות, לא סוגרת אזורים מסוימים, שהם לא אדומים, כבר שחורים, לתחום אותם, לעשות גדר, שיחיו בפנים, עד שתראה את התחלואה כמעט לאפס, ואז לשחרר אותה, כמו שעשו בסגר הראשון, ואז אולי נראה ימים יפים יותר, אבל ככה זה עכשיו יעשו סגר, יפתחו אותו עוד חודש, ועוד 4-5 חודשים עוד פעם סגר, אז מה עשינו בזה? אתה חושב לסגור את העסק לתקופה? העסק עכשיו יסגור חודש. אני מקווה שזה לא יהיה יותר, אבל כרגע הוא יסגור חודש. ואני צריך לחפש פרנסה. איפה אתה חושב, לאיפה אתה הולך? אני לא יודע, את האמת שאני לא יודע. גם מי יקבל אותך לעבוד עכשיו? כולם בסגר, העבודה ירדה בשינוי 80%, אז גם אף אחד לא יוצא לקבל אותך לעבודה. עצום, אנחנו בתקופה... לא מי יודע מה, בלשון המעטה. תקופה לא פשוטה, אני מקווה שנעבור אותה באמת, שזה ייגמר הדבר הזה, שכבר יהיה איזשהו פתרון נורמלי. עברו החגים מחבר יום כיפור? עברו בסדר, העבודה לא הייתה, כי היינו גם במיניסט. פללת? פללתי לקדוש ברוך הוא עליי ועל כל עם ישראל, ומקווה שיהיה בסדר. אולי הוא ישמע את תפילותיך. אמן. הבטחת, גמור מקורונה, הבטחת עסקים, יהיה בדי רק טוב. כולם, אמן. אמן, שיהיה שנה טובה, בחתימה טובה. תודה רבה, יקירי, תודה רבה, מקלב. אנחנו כמובן, מה שלומך? יש פה אחד, זהו, פרסומות, אי אפשר לדבר, אני רוצה לדבר, אבל אנחנו צריכים פרסומות. אנחנו נחזור, אנחנו מודים לכם שהיית כל העם, העם הזה עוד ידבר, אנחנו נהיה איתכם עוד הרבה פעמים, גם מחר, נשאל את העם בכל מקום, בירושלים, בכל הערים, מה הם חושבים, איך עוברים את זה, מה עושים? שואלים שאלות ולא תמיד יש תשובות, אבל אנחנו עם דפיקות הלב, עם פעימות הלב של עם ישראל, כאן בערוץ 20, כל העם, מחזירים את השידור, נתראה מחר בקרוב, להתראות בינתיים, ביי ביי.